יש לנו תחנה אחת שבו מתבצע פיילוט של מתנול, של M15, 15% מתנול, השאר בנזין. אנחנו מחכים באמת לסיום השלב הראשון. כרגע נראה שהכל הולך לפי התכנון, זאת אומרת, הרכב נוסע ללא שום פערים בינו לבין רכב בנזין רגיל, מבחינת קילומטראז' או בעיות. ברגע שקבל תוצאות סופיות, אני מקווה בתוך חודש-חודשיים, נוכל להתחיל בשלב השני, שבו נוכל לתדלק כמה מאות רכבים, ומקווה שנתחיל את זה מהר ככל האפשר, כדי שבקרוב זה יהיה התקן הרשמי לבנזין בישראל. זה החזון צריך להיות. בין השאר זה גם גז טבעי, זה בעצם המוטיבציה להיכנס לתערות מבוססות על מתנול, שזה בעצם שימוש בגז טבעי, שיש פה בעצם פוטנציאל להיות עצמאים במקורות האנרגיה שלנו, והגז הטבעי שנמצא כאן בשפע ככל הנראה. אפשר להשתמש בו לא רק בצורת גז, אלא גם בצורת נוזל, שהרבה יותר קל והרבה יותר שימושי, באותן טכנולוגיות קיימות היום, במנועים הרגילים שלנו. אנחנו משתמשים בעולם גם 100%, ב-85% מתנול, 50%. נכון שאז היעילות פר ליטר תרד, אבל המחיר בהתאמה, ככה שאנחנו נשאר בסופו של דבר, מחיר יכול להיות יותר אותו דבר ביחס לבנזין, שזה מחיר החבית של היום, שאני לא מאמין שהוא יישאר עוד לאורך זמן במחירים האלה. גפם, אנחנו יש לנו כבר תחנה אחת עובדת, אנחנו מקדמים עוד מספר תחנות במקביל, זה לוקח הרבה מאוד זמן לקבל רישוי ורישיון עסק לתחנת גפם בצערי. אנחנו רואים בזה נישה, אנחנו הרבה יותר מעניין אותנו הגז הטבעי, זה בעיניי הפוטנציאל הגדול כתחליף דלק, בעיקר לתחבורה הכבדה, שמעשיות ורכבים כבדים, ואנחנו בודקים בימים אלה בצורה מאוד רצינית כניסה לתחום של הגז הטבעי, ואני מאמין שהוא יהיה מוצר חשוב בסל הדלקים בישראל.